טוב, אנחנו נדבר היום בעזרת השם על יום הכיפורים, ובעצם נדבר על כל עשרת ימי תשובה. אבל יום הכיפורים וראש השנה, מה אנחנו עושים בימים האלה בכלל? מה אנחנו עושים? כותב לנו הרמב״ם, בזמן הזה שאין בית המקדש קיים ואין לנו מזבח כפרה, אין שם אלא תשובה. היום אין לנו בית המקדש, אין בית המקדש שמחפר. אם יהיו חטאיכם כשני כשלג ילבינו, אין לנו את זה. אין. מה יש לנו כן? כותב לנו הרמב״ם, הדבר היחיד שנשאר לנו זה תשובה. התשובה מחפרת על כל העבירות, אפילו רשע כל ימיו. ועשה התשובה באחרונה, אין מזכירים לו שום דבר מרשעו. שנאמר, רשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובו מרשעו. אפילו היה אדם, חלות רשע כל החיים שלו. ברגע האחרון, רגע לפני שהוא עומד עשה תשובה, הכל נמחל לו, לא מזכירים לו שום דבר מרשעו. פלאי פלאות, הכוח של תשובה. היום הרבה אנשים חושבים שלחזור בתשובה זה מצווה של שייכת לחילונים. אבל לחזור בתשובה זה מצווה שיש לכל אחד ואחד. לא משנה מה המצב שלו, יש לו מה לתקן, ויש מה לתקן. צריך לחזור בתשובה. זה לחזור בתשובה. אבל אנחנו מיואשים מהתשובה, זה הבעיה. אנחנו הרי יודעים הרי ראש השנה שעבר ויום כיפור שעבר, דיברנו עם בורא עולם והבטחנו הבטחות, ולפני שנתיים כנ"ל, ולפני שלוש כנ"ל. כל שנה אנחנו חוזרים על אותו סנריו, אותו דבר בדיוק. ואנחנו די אותו דבר, ממשיכים, בסופו של דבר ממשיכים את החיים. הכל כרגיל, אנחנו לא באמת מרגישים שאנחנו מצליחים להשתנות. אנחנו באמת, יש רגעים בראש השנה ויום כיפור שבאמת אדם מרגיש שהוא רוצה לחזור בתשובה. אבל יש רוצה, ויש, אומרים, יש מה שרוצים, ויש מה שיוצא גם. מה שיוצא בסוף זה שאנחנו די מהר חוזרים לשגרה. שגרה. ואנחנו די אותו הדבר. וככל שחולפות להם השנים, ועובר עוד יום ראש השנה, ועוד יום כיפור, ועוד ראש השנה, ועוד יום כיפור, אנחנו לאט לאט מתייאשים מהתשובה. עד כדי כך ש... אסור, קשה להגיד את זה, אבל הימים נוראים הופכים להיות לאיזשהו מטרד כזה. קשה לנו עם הימים האלה, כי אנחנו יודעים מה צריך לעשות, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר אנחנו לא עושים את העבודה. אז מה באמת, ראש שנה ויום כיפור לא נדבר לאנשים כמונו, לאנשים הרגילים, לאנשים שחיים את החיים, כל אחד במדרג, איפה שהוא נמצא, עם המצוות שלו, עם הכישלונות שלו. אז מה, ראש שנה ויום כיפור לא נדבר אלינו, כי אנחנו לא באמת חוזרים בתשובה, אנחנו לא משתנים? בוודאי שלא. כותב לנו הרמב״ם, ועצמו של יום הכיפורים מכפר לשווים, שנאמר כי ביום הזה יכפר עליכם. עצמו של יום. בגמרא יש דעה אפילו שאומרת שעצם זה שעובר יום הכיפורים על אדם, הוא לא עשה תשובה. יום הכיפורים מכפר. עובר היום הקדוש הזה, היום הזה בכוחו, כמו שלוקחים בגד, מכניסים לתוך המכונת כביסה. לא שואלים את הבגד אם הוא רוצה, אם הוא לא רוצה. הוא נכנס לבפנים, המכונה עושה מה שהיא עושה, הוא יוצא נקי. כך אדם נכנס לתוך יום הכיפורים, יוצא נקי. יש כזה דעה, לא נפסק ככה להלכה. כותב לנו הרמב״ם, עצמו של יום מכפר לשווים. למי ששב בתשובה, יום הכיפורים מכפר. מה זה המושג הזה של עצמו של יום? יש איזשהו משהו בעיצומו של יום שגורם לכפרה. והדבר הזה, היסוד הזה שנדבר היום, זה ההצלה שלנו לימי הדין. מה אנחנו עושים? אם נבין את היסוד הזה, אנחנו נראה שלכל אחד מאיתנו יש ראש השנה ויום כיפור ממש יכול להיות מושלם. ממש. כשאדם חוזר בתשובה, אז הרמב״ם כותב, כשאדם חוזר בתשובה, מה זה לחזור בתשובה? אם בן אדם למשל, כן, שבר חלון של מישהו, בכוונה, לא בכוונה, זה לא יכול להיגמר בסליחה, סליחה, אני מצטער, סליחה, חטאתי, אביתי, פשעתי. זה לא יעזור. אדוני, שעברת על חלון, תתקן אותו. צריך לתקן. איך זה הדבר הזה שאדם חטא כלפי בורא עולם, והוא חוזר בתשובה, ואלוקים מוחה לו? איך זה עובד, הפטנט? כותב הרמב״ם, החזרה בתשובה היא כזאת, שכשבן אדם הרי, כשאדם עשה עבירה, הוא עשה עבירה כי הוא היה במצב רוחני, רגשי, כלשהו, והוא עשה מה שעשה.
אם בן אדם מגיע אחר כך ומשפר את עצמו ומתקן את עצמו, הוא הופך להיות אדם אחר. הוא הופך להיות אדם אחר. זה קורה לכל אחד מאיתנו כשאנחנו לפעמים כועסים. אחרי שאנחנו נרגעים, אנחנו מצטערים על כל מה שעשינו. ואז אנחנו אומרים לזה שכעס לנו, תשמע, לא נעים לי, זה לא הייתי אני, זה לא אני, אני האמיתי זה עכשיו. תסלח לי. ונכון שדיברתי דברים לא טובים ואמרתי מילים לא יפות ולא יודע מה היה. אבל אני אדם אחר. כשאדם חוזר בתשובה ויעיד עליו, הקדוש ברוך הוא יכול להעיד עליו שהוא אדם אחר. אז כביכול הקדוש ברוך הוא, אני אומר לו, מי אתה רוצה להניש? את זה שעשה מה שעשה? הוא איננו כבר. היום אני אדם אחר. אני באמת, אני מבין את הטעות שלי, אני אדם אחר. אני אדם אחר, אין מה להניש אותי. אין מה להניש אותי. זה העיקרון של תשובה. אז תשובה אפשר להבין איך היא עובדת. אבל מה זה עיצומו של יום? עצם מזה שאנחנו נכנסים ליום הכיפורים, יש משהו ביום הזה, בעבודת יום הכיפורים, שהוא גם בעצמו גורם לכפרה. מה זה הדבר הזה? מה פה ה... איפה זה נמצא? כדי להבין את היסוד הזה, אנחנו נגיד הקדמה קלה. אנחנו יודעים שימי ה... כן, עשרת ימי תשובה, זה נקרא ימי הדין. בראש השנה יכתבון וביום צום כיפור יחתמון. יש לנו יום הדין ויש יום החתימה. ראש השנה ויום הכיפורים, זה ימי דין. אם אנחנו מסתכלים על המילה דין, המילה דין מורכבת משלוש אותיות, ד', י' ונ'. כל אות מה... אנחנו בדרך כלל כשעושים גימטריה של מילה, אני לוקח ד', ד' זה 4 בגימטריה, י' זה 10, ונ' זה 50. ואני אומר כמה זה גימטריה של המילה דין. אבל אם אני מסתכל על המילה דין, על שלושת האותיות הללו, האות ד', כן, יש את החלק הנגלה שלה, ד', מה שאני שומע במילה דין, ד'. אבל כשאני אומר את המילה ד', יש פה עוד שתי אותיות נסתרות, ל' ות'. ד' כמו דלת. י', במילה שומעים את ה... רק את היה, היא נמצאת שם. זה החלק הנגלה של המילה, של האות. אבל יש את ה-י', ו' וד'. הו' ד' של המילה י' הם נסתרות. אותו דבר בנון. נון אני שומע את הנה, את הדין, אני שומע את הנון. אבל אני לא שומע את הנון, את הוו נון האחרונים של הנון, את זה לא שומעים. זה נקרא החלק הנסתר של האות. אם אני לוקח את החלק הנסתר של המילה דין, כן, אני לוקח מהאות ד' את הלמד ת', ואת האות י' את הוו ד', ומהאות נון את הוו נון, אני עושה את הגימטריה של זה, זה יוצא 496. 496 בגימטריה זה מלכות. מלכות. זאת אומרת, כבר אנחנו יכולים להרגיש שימי הדין, מי שמסתכל בסידור, סידור הרי זה עבודה. מה העבודה? כן, עמוד העבודה. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, שלושה עמודים. עבודה זה עבודת השם, עבודה של תפילה. איזו עבודה שבלב? זו תפילה. מי שמסתכל בסידור, כל התפילות המיוחדות של יום הכיפורים וראש השנה, הן מדברות על מלך. ובכן תן פחדך, ובכן תן כבוד השם לעמך. כן, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה... ויאמר כל אשר נשמע באפו, השם אלוקי ישראל, מלך, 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 המלך הקדוש, המלך המשפט. כל הזמן אנחנו עסוקים בעשרה ימים האלה במושג מלכות, מלך, ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אז כבר אם במילה דין, החלק הנסתר שלה, זה הגימטריה של מלכות, אז יש כאן משהו מאוד עמוק שאומר. מה הפירוש ה... עכשיו בואו נהיה טיפה יותר עמוקים. טוב, במילה דין אני מוצא בפנים מתחבא לי, במילה דין אני מוצא שמתחבא הגימטריה של מלכות. מסתתר. מה זה מסתתר? מה זה החלק הנסתר של האות? זאת אומרת, אם יש את המילה דין, למילה דין יש חלק נסתר, חלק שלא שומעים אותו. כן? ד' י' נ', יש חלק נסתר. לפעמים כשאנחנו מתנהגים בצורה מסוימת, אני עושה משהו מסוים, אני אומר למישהו משהו מסוים. יש את מה שנשמע, מה שרואים שעשיתי. אבל יש משהו שמסתתר מאחורי זה. למה הוא עשה מה שהוא עשה? כן, כמו היום אנחנו מחפשים תמיד את היסוד הפסיכולוגי שגורם לבן אדם, למה הוא עושה מה שהוא עושה? מה מסתתר מאחורי מה שהוא עושה? יש משהו שמסתתר, משהו מתחבא פה. הדבר הזה שמסתתר זה בעצם הדבר האמיתי. זאת אומרת, מה שמתחבא מאחורי מה שאנחנו עושים, זה המניע האמיתי וזה התוצאה האמיתית. אני מבטא את זה, אם אני אמרתי, אם אני עשיתי משהו, לא תמיד יודעים לפרש אותי נכון, אבל יש משהו שמסתתר מאחורי מה שאני אומר. מה מסתתר? ההסתתרות, מה שיש מאחורי הדברים, זה בעצם הדבר האמיתי שיש לי בלב.
זה נקרא החלק הנסתר של המילה. המילה דין, דין, זה ימי הדין. יש בראש השנה יכתבון, ויום צום כיפור יחתמון, יש דין. מה מסתתר מאחורי הדין? הכוונה היא, למה בורא עולם עושה דין? למה צריך דין? מה מסתתר מאחורי זה? מה שמסתתר, החלק הנסתר זה, כי בורא עולם רוצה מלכות, המלכה, שנמליך אותו. זאת אומרת, הדבר האמיתי שצריך לעשות בימי הדין האלה, כן? זה לא הדין. הדין זה התוצאה של הדבר האמיתי. הדבר האמיתי מהו? מלכות, המלכת השם. וכל התפילות המיוחדות של ראש השנה ויום הכיפורים, וגם עשרת ימי תשובה, האזכרות, מדברות על מלך, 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 מלך. זה העבודה של הימים האלה, להמליך את בורא עולם. זה הדבר האמיתי. ואני אגיד לכם משפט שבסוף השיעור נזכר בו. זאת אומרת, אם בעצם אין עניין לעשות דין, בעצם העניין הוא להמליך את בורא עולם. להמליך את בורא עולם רק. זאת אומרת שאילו היינו יכולים להגיע להמלכת השם בלי הדין, אז לא היה צריך את הדין. כי הרי למה בורא עולם עושה את הדין? מה מסתתר מאחורי הדין? כי הוא רוצה שנמליך אותו. זאת אומרת, אם היינו יכולים להגיע להמלכת השם בלי דין, לא היה צריך את הדין. לא היה צריך את הדין. עכשיו לא נסביר את זה, אנחנו רק תזכרו את המשפט הזה. ניכנס לדברים לאט לאט וניפגש בזה בסוף השיעור, לקראת סוף השיעור, ותראו, זו ההצלה שלנו ביום הדין. זו, המשפט הזה, זה ההצלה שלנו. הגמרא אומרת, אמר רב ששת, מלכות דרקיה כאין מלכות דארה. המלכות של בשמיים זה כמו המלכות בארץ. בורא עולם שם בעולם שלנו מלכים, את המושג מלכות, מלך, בשר ודם, כדי שדרך הדבר הזה נבין מה בעצם מלכו של עולם רוצה מאיתנו. כמו משל ונמשל. המלכות בארץ, כל המלכויות שיש זה בעצם כמו משל. דרכם אפשר להבין מה בורא עולם כמלך דורש מאיתנו. משל ונמשל. יש בעצם שלוש פונקציות למלכות. נקרא לזה, יש שלושה תפקידים למלך. יש מושג שנקרא בספרים, אנחנו נבהר כל מושג, יש מה שנקרא מלך על כיסאו. יש מושג שנקרא מלך במדינה. ויש מושג שנקרא מלך במלחמה. וזה בעצם מתאר במילים פשוטות, כן, את השלושה תפקידים שיש למלך. ונבהר את זה לאט לאט. יש קודם כל את המושג מלך על כיסאו. נכון כיסאך מאז מעולם אתה. הקדוש ברוך הוא כביכול הוא מלך שיושב על כיסא. כן, בשמיים אין כיסא עם ארבע רגליים, זה לא זה. יש מושג שנקרא כיסא, והקדוש ברוך הוא יושב על הכיסא. מלך על כיסאו. כל השם יכולה לילות, ויחסוף ירות ויחלו כולו, אומר כבוד. העניין המלכות, כן, יש כביכול כיסא עם מלך. מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? אז בעצם כשאנחנו שואלים את השאלה, וזה דבר שמזכירים, אנחנו מזכירים אותו בשיעורים חזור ושנו. כן, המשנה באבות אומרת, כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. הוא ברא אותנו, בריאות כל כך יפות, כל כך מורכבות, כל כך מיוחדות, כל אחד מאיתנו שונה מהשני, פלאי פלאות, כל כך הרבה אנשים, ואין אחד כמו השני. שמש, ירח, מיליארדי כוכבים, כל צבא השמיים. ארץ, כל מה שיש בארץ, בריאה נפלאה, כל זה למה? למה? כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי ורעתי ויצרתי ואף עשיתי. ואומר, השם ימלוך לעולם ועד. כשאנחנו מסתכלים על הבריאה באמת במבט, רגע, אנחנו רגילים, אנחנו לא שמים לב מה אנחנו רואים. אבל אם אדם כביכול יצא לרגע ויסכים, וואו, מה הולך פה? מה הולך פה? זה ישר אומר לו, וואו, מי ברא את כל זה? וזה מה שבורא עולם רוצה שהיא תצא, התוצאה של ההתבוננות הזאת. להבין, יש מלך שהכל זה שייך לו, הוא ברא את הכל. כל מה שברא, הקדוש ברוך הוא לא בראו אלא לכבודו. כדי שאנחנו הנבראים נבין את זה. והוא אומר, השם ימלוך לעולם ועד, ואז נמליך אותו למלך עלינו. הוא עשה את הכל, הוא הבעל הבית, הוא הבעל הבית. זה מטרת הבריאה. זו מטרת הבריאה, אין עוד מטרה אחרת. כל תרי"ג מצוות, לימוד תורה, הכל משרת את הדבר הזה. הכל סביב זה. מלך על כיסאו, כן, אנחנו מסתכלים היום, בכל יש מדינות בעולם, נגיד אנגליה, יש מלכה. מה היא עושה שם? כלום ושום דבר. פשוט כלום ושום דבר. אין לה סמכויות כמעט, כלום, מזערי. אבל אצל האנגלים זה
המלכה, המלכה, וזה לא רק באנגליה, כן? זה לא רק באים הבריטים, יש עוד מדינות שהן תחת הכתר הבריטי. אם אני לא טועה, ניו זילנד ואוסטרליה, מדינות שהן תחת הכתר. זאת אומרת, מה זה הכתר הזה? מה זה המושג הזה מלכות? המלכה בעצם, או מלך, זה משמש לעם כמשהו שמאחד את כולם ביחד. זה הדבר המכנה המשותף שיש לכולם ביחד. זה מצרף את כל העם ביחד, יש להם מלך, הם כולם שייכים לדבר אחד, לעניין אחד. הם תחת המלך. זה נקרא מלך על כיסאו. המלך, הוא לא צריך לעשות משהו, הוא יושב בארמון על הכיסא שלו. אבל כולם, המלך, המלך, המלכה, המלך. זה מאחד את כולם, כולם נאמנים אל המלך, לרעיון הזה שמצרף את כל העם. העם הוא מלא אנשים, רצונות, חפים, חשקים, כל אחד עם השיגונות שלו. אבל כולם, כן, כן, אם יש למשל, כשאנגליה יוצאת למלחמה, אז תמיד יש כמו דרשה שהמלכה או המלך נוסע. ואז הוא, וזה כאילו כולם מתאחדים סביב המלך ויוצאים למלחמה. וזה בכל מיד, יש המון מדינות בעולם שיש בהם מלך, שהוא ייצוגי היום. למה צריך אותו? סתם עולה כסף. למה צריך את זה? אנשים משלמים מיסים בשביל להחזיק את המלך הזה. למה? בובה? למה צריך את זה? הם מעריצים את המוסד הזה, זה מאחד אותם. כאן בארץ, במדינת ישראל, ניסו לייצר איזה משהו דומה לזה. זה היה מה שנקרא התפקיד של הנשיא. הנשיא אין לו גם אין לו שום סמכות, הוא לא עושה שום דבר. רק מה? לוקחים איזה אחד, כביכול שהוא יהיה א-פוליטי, ולא יתערב בסוגיות פוליטיות, הוא ייחד את כולם. סביבו כולם יכולים להתאחד, הוא מסתחבק עם כולם. זה גם זה לא מצליח, אבל מנסים לפחות, רוצים. זה העיקרון. יש משהו, איזשהו דבר שמאחד את כולם, לא נתון למחלוקת, הוא מצרף את כל העם כולו ביחד. זה המושג שנקרא התפקיד של מלך, מלך על כיסאו. הרמב״ם, כן, בספר המצוות, כשהוא מדבר על המצווה, על שום תשים עליך מלך, כותב הרמב״ם שציוונו למנות עלינו מלך מישראל, יקבץ כל אומתנו. התפקיד הראשון שלו זה לקבץ את כל העם, שכולם נהיים אחד, תחת המלך, מתאחדים כולם. זה הדבר הראשון שמלך משמש. הוא עוד לא עושה כלום, הוא בהרמון יושב, על כיסאו. אבל איך אומרים, על כיסאו לא יושב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו. אין דבר, זה, כולם סביבו, לא, אסור לדבר נגד המלך. כמו מושג קדוש כזה, הוא מאחד את כולם. זה הדבר הראשון. הדבר השני ש... כן, יש יותר פסוקים. ויהי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם, יחד שבטי ישראל. כן, המלך, כשיש את המלך, אז יחד שבטי ישראל. כולם מתאחדים סביב המלך. יש מה שנקרא מושג, נקרא מלך במדינה. זה עוד תפקיד שהמלך משמש אליו. מלך במדינה. זה פסוק במשלי. מלך במשפט יעמיד ארץ. המלך לא רק יושב על כיסאו, מלך אמיתי, לא המלכים הייצוגים שיש היום, מלך אמיתי. מלך במשפט יעמיד ארץ. המלך הוא מנהל את המדינה. הוא יורד אל תוך המדינה ומנהל אותה. זה משפט. זה צריך, זה לא צריך. הוא צודק, הוא לא צודק. הוא לקח מה שלא מגיע אליו, אז לוקחים ממנו, ונותנים למי שמגיע. המלך זה התפקיד שלו, הוא עושה סדר. המלך הוא פעיל, הוא מנהל. זה הדבר השני שכותב הרמב״ם, אחרי יקבץ כולומתנו, הוא כותב וינהיגנו. הוא מנהיג. המלך שלו עוד תפקיד. וזה כבר מלך שיוצא כביכול למדינה, הוא כבר לא בארמון שלו, הוא יוצא החוצה. הוא נכנס לתוך החיים היומיומיים של האנשים, הוא מנהל את המדינה, הוא קובע מה יהיה, מה לא יהיה. כן? אצלנו, במדינת ישראל הזה, או בהרבה מדינות דמוקרטיות, זה בשביל את הממשלה, שהיא מנהלת. היא מנהלת מה לעשות, מה לא לעשות. היא נכנסת לאזרחים לתוך הכיס, לוקחת מה שצריך, נותן מה שצריך. היא מנהלת. המלך זה התפקיד שלו, לנהל. זה התפקיד השני. אז יש מלך על כיסאו. עצם המושג מלך, הוא לא עושה כלום. יקבץ כל אומתנו, הוא נותן את כל המאחד את כולם, כולם סביב המלך. זה העיקרון שכולם נאמנים אליו, כל העם. דבר ראשון. דבר שני, המלך יוצא מהארמון, הוא מתערב בחיי העם, מלך במדינה. הדבר השלישי זה מלך במלחמה. כדי להסביר את המושג מלך במלחמה, אז אני אתן לכם הקדמה קצרה. אתם יודעים, כן, היום זה היה, אם אני לא טועה, היורצייט של מגדלי התאומים. אתמול. היורצייט של מגדלי התאומים. אתם יודעים, אלה שהפילו את מגדלי התאומים, הם לא תושבי ארצות הברית. אם תשאלו את האימהות של אלה שעשו את זה, תנו להם גלובוס, כדור כזה, גלובוס, בלי שמות של מדינות. ת,
סובבו להם, איפה הילד בשלך האמת, אתם יודעים? הם לא יודעות להצביע איפה זה. זה הצד השני של האוקיינוס. הגיעו מסעודיה. הצד השני של הגלובוס. אין להם מושג איפה זה. במה? אתם מוסלמים, אתם רוצים אסלאם, לא יודע מה. תשארו, משהו מפריע לכם. תסתובבו סביב במכה, סביב האבן שלכם הקדושה. תעזרו רונדלים שם כמה שאתם רוצים. משהו מפריע לכם? מה אתם תשים עד לניו יורק, עולים על מטוסים ו... מה השיגעון הזה? מאיפה זה בא? לקצה השני של הגלובוס, למה? אתם יודעים שארצות הברית, כן, ב-20 שנה האחרונות, ניהלה שתי מלחמות ענקיות, שעלתה להם טריליוני דולרים, למשלי המיסוי האמריקאי. מתו שם אלפי חיילים אמריקאים, אלפים, אם לא עשרות אלפים, בעיראק ובאפגניסטן. אם תשאלו את ה-99% מהאימהות של החיילים האמריקאים שמשרתים בצבא האמריקאי, איפה הבן שלך, המתוק שלך? איפה הוא עכשיו? את יודעת? קחי גלובוס, איפה הוא? תראי לי איפה הוא. היא לא יודעת להצביע איפה. הוא בקצה השני של הראש של העולם. מישהו ביתנו פעם היה בעיראק? למישהו בכלל בא לנסוע לעיראק? לאפגניסטן? מה איבדנו שם? עשרות אלפי, מאות אלפי חיילים אמריקאים שירתו שם שנים. חזרו שרוטים הביתה עם מה שהם ראו ועשו שם. מה זה הדבר הזה? כן, תיקחו לה, בואו נעבור למאה הקודמת. היה מלחמה, מלחמה הקרה, מלחמה בין גושית. ברית המועצות ועוד כמה ניגרות, קומוניסטיות. שאר העולם קפיטליסטי. מישהו מפריע לקומוניסטים להיות קומוניסטים? לא. מישהו מפריע לקפיטליסטים להיות קפיטליסטים? לא. אז מה המלחמה הקרה? אלה רוצים להשתלט על אלה, ואלה רוצים להשתלט על אלה. מה אתה מתערב? אתה רוצה להיות קפיטליסט? תהיה קפיטליסט. מה אכפת לך שהם רוצים להיות קומוניסט? אתם קומוניסטים? מה אכפת לכם שהם קפיטליסטים? לא, העיקרון הוא לייצא את המהפכה. לייצא את המהפכה, להשפיע. כן? הנשיא האמריקאי הקודם קודם, אובמה, הסתובב במזרח התיכון ומסר דרשות. בעצם הוא הציט את הגפרור של האביב הערבי. דמוקרטיה למדינות המוסלמיות. תגיד לי מה אתה רוצה? תגיד לי מה אתה מבלבל לאנשים את המוח? אתה רוצה, יש לך מדינה דמוקרטית למופת, תחיה בשלום. מה אתה רוצה? מה אתה מגיע להרבב לאנשים את החיים? אבל זה בוער להם בדם. זה בוער להם בדם. להשפיע, להשפיע. זאת אומרת, ועכשיו אני אומר לכם דוגמאות רק של השנים האחרונות. האסלאם בגדול, הוא שואף להתפשט. תלכו 1,000 שנה אחורה. הנצרות שואפת להתפשט, מסעות הצלב. להתפשט. הנצרות התפשטה בכוח החרב, האסלאם התפשט בכוח החרב. מה אתם רוצים? אתה רוצה להיות מוסלמי, אתה רוצה להיות נוצרי? מה אכפת לך שיש אנשים פגנים, שיעבדו עבודה זרה ועבדת אלילים? מי זה מעניין? כל האנושות כולה, כל המלחמות, יש מלחמות שמנעשות נטו בשביל, איך אומרים, לבזוז ולרצוח, אנשים רעים, יש דברים כאלה. אבל רוב המלחמות, בעצם המוטיב שעומד מאחוריהם זה התפשטות של רעיון, אידיאל. אני מאמין במשהו, אני רוצה שגם השני יאמין בזה. כמה פעמים קורה לנו כאנשים פרטיים, כן, אני מאמין באיזה משהו. לא די לי בעולם הפרטי שלי שאני מאמין במשהו ואני חי אותו. לא, זה חשוב לשכנע גם את האחרים. לא, אתה חייב לשמוע, לא, אתה חייב... עזוב, דבר, דבר, אתה רוצה להם, תהיה בריא, מה אתה רוצה מהאנשים? למה אתה מבלבל לאנשים את המוח? לא, אני מאמין בזה, זה לא יכול להישאר בתוך עצמי, זה חייב להתפשט הלאה. האמת היא אמת מוחלטת, ואם אני מרגיש שזו האמת, זה חייב להיות שכולם יסכימו איתה. אני לא יכול לסבול אם יהיה בעולם אנשים שהם לא יסכימו עם האמת הזאת. אני לא יכול לסבול את זה, זה מפריע לי. זה מפריע לי. כשיש מלכות, כשיש מלך, לכל מלך יש לו איזשהו אידיאל שתחתיו הוא עובד. יש לו איזה רעיון, לכל מלכות יש את הרעיון שלה. ברגע שהמלכות הזאת היא מספיק מבוססת מבחינה כלכלית וצבאית, לא די לה בלנהל את עצמה, היא רוצה שהרעיון שלה יתפשט. ומכאן מלחמת העולם השנייה. הנאציזם רוצה להתפשט על כל העולם. ברוך השם לא הצליח. אחריו קיבלנו מלחמות של שני גושים. כולם רוצים תמיד להתפשט. מה אתם רוצים? תהיו אתם וזהו. לא. אם אנחנו צודקים, אז כולם צריכים להיות ככה. וכאן יוצאים למלחמות.
והמלחמה הזו על האמת זה שפך דם אינסופי לאורך כל ההיסטוריה. מלכות אחת בחברתה, מלכות אחת בחברתה. תחשבו כמה דם נשפך. בכל המלחמות, כן? חיילים יוצאים לקרב. הם יוצאים בשירה וריקודים. יש מרשים, יש מוזיקה צבאית מיוחדת לתהלוכות. תשאל חייל, אדוני, אתה יודע שיש סיכוי סביר שאתה לא חוזר? אתה תמות. אשתך תישאר אלמנה. אמא שלך תישאר שכולה. הילדים שלך יהיו יתומים. מה אתה שר? מה אתה שמח? הם יוצאים. המלך שלהם אמר להם שצריכים לצאת, הם יוצאים. הם הולכים עכשיו למסור את הנפש על האמת שלהם. תחשבו על זה טוב. ארצות הברית מנהלת מלחמות, תחשבו בכמה מקומות בעולם יש נוכחות אמריקאית. היום, זו האימפריה הכי גדולה שיש היום. מה הם רוצים? הערכים הדמוקרטיים, כולם צריכים להכיר בזה. והם דואגים בכל מקום, שיש דיקטטורה. זה עיקרון של המלחמות. זאת אומרת, למלך יש מלך על כיסאו. יצא המושג המלך מאחד את העם שלו. המושג השני זה המלך מנהל את המדינה שלו. שקובע הכללים, איך, מה, מו, כמה, למה. אבל כשזה מתבסס, השלב הבא יהיה מלך במלחמה. לייצא את המהפכה הלאה, הלאה, להתפשט, וזה מלחמות. אתם יודעים שברמב"ם, הלכות מלכים, תסתכלו בכותרת, זה נקרא הלכות מלכים ומלחמותיהם. כי חלק בסיסי במושג מלכות זה שהוא יוצא למלחמה. וככה כותב לנו הרמב"ם. ובכל אלו הדברים, דינו דין, המלך, כל מה שהוא עושה, ובכל יהיו מעשיו לשם שמיים, ותהיה מגמתו ומחשבתו להרים דת האמת, ולמלאות העולם צדק, וישבור זרוע הרשעים, וללחם מלחמות השם. המלך התפקיד שלו זה לנהל את העולם בצדק, ולנהל מלחמות השם. לצאת למלחמה. ביהדות אין דבר כזה לייהד אנשים בכוח. אסור. אין, אין. אבל הכוונה היא, לגויים יש גם מצוות. שבע מצוות בני נוח. איסור עבודה זרה, איסור גילוי עריות, שפיכות דמים, יש כמה הלכות. שבע מצוות יש לגויים, זה הכל. המלך צריך לצאת למלחמות כדי להשליט את דת האמת. בורא עולם רוצה מאיתנו תרי"ג מצוות, רוצה מהגויים שבע מצוות. צריך לדאוג שזה מה שיהיה, ולדאוג שהגויים לא יתנהגו בצורה ברברית. צריך לדאוג לזה. המלך מצווה לצאת למלחמות. שאין ממליכים מלך תחילה אלא לעשות משפט, זה בתוך העם, ומלחמות, לצאת למלחמות. כדי דת האמת, דת האמת, הקדוש ברוך הוא, יש תביעה לא רק מהיהודים, יש גם תביעה מהגויים, איך להתנהג. שבע מצוות, לא יותר, אבל שבע, צריכים לשמור את זה. מי ידאג לזה? זה המלך. זה גם מה שעשה מלך המשיח. המלך המשיח בעצם, הוא מלאה הארץ דעה את השם כמיים לאה מכסים. מלך המשיח בעצם ידאג שהיהודים יתנהגו כמו יהודים, והגויים יתנהגו כמו שגויים צריכים להתנהג. זה מה שהוא יעשה. וזה לתקן עולם במלכות שקי. זה מה שיהיה. זה פשוט מה שיהיה. כשיבוא המשיח, גוי שרצה להתגייר, לא מקבלים גרים למות המשיח. אין, גרים זה רק היום. כשיבוא המשיח, אין להיות גר, גמרנו. מי שנשאר גוי עד שבא המשיח, יישאר גוי. אבל גוי כמו שגוי צריך להיות גוי. יש כללים, גם איך להיות גוי. שנאמר, ושפטנו מלכנו, זה כלפי תוך העם, ויצא לפנינו ונלחם את מלחמותינו. המלך יוצא ועושה מלחמות. זה המושג השלישי של מלך. אז יש מלך על כיסאו. התפקיד, המושג מלך, מאחד את כל העם. כולם מאמינים במלך, במלכה. מאחד את כל העם, דבר שאין בו מחלוקת, אין בו... דבר השני, המלך מנהל את המדינה. דבר השלישי, המלך יוצא למלחמות ומפיץ, כן? את הרעיון של המלכות שלו, הלאה, הלאה, הלאה והלאה. זה מושג מלך. מלכות הדרכיה, כן מלכות הדערה. הקדוש ברוך הוא בונה את זה בעולם ככה, כזה שמזה נלמד מה עניין המלכות של בורא עולם בעולם. יש מושג שגם מלך על כיסאו. כולנו עובדי השם, זה כל השנה. כל השנה כולנו אמורים להיות סביב בורא עולם. אנחנו עושים כל היום חשבונות, מה הוא יגיד, מה היא תגיד, מה המשפחה תגיד, מה האחים, מה השכנים יגידו, מה בישיבה יגידו, מה יגידו. מה הוא יגיד? מה איתו? אין לו סי בעניין. פחות אנחנו מוטרדים. זה לא טוב, יש מלך. מלך על כיסאו.
אבל יש ימים שבהם המלך יוצא למדינה, מנהל, מלך במדינה. זה מה שקורה בימים נוראים, ראש השנה. בראש השנה המלך עושה דין. מה זה דין? הוא יורד אל הברועים ואומר להם, טוב, תשמעו חבר'ה, עברה שנה. בואו נראה. מי לקח מה שלא מגיע לו? ניקח לו. מי שנתן את מה שהיה צריך לתת, כל הכבוד, מגיע לו גם פרס. המלך נכנס ומנהל את המדינה, עושה דין. מה יהיה בשנה הקרובה? על סמך מה? מה שהיה בשנה הקודמת. איך התנהגנו? לפי זה המלך, כל אחד ואחד, המלך נכנס וקובע מה יהיה, הוא מתערב בתוך העולם. זה יום הדין. יום הדין זה המושג מלך במדינה. המלך מתערב, קובע מה צריך להיות במדינה, מה לעשות. זה מלך במדינה. אמר רבא בר חנינא, סבא משמי דרב, כל השנה כולה אדם מתפלל לשם הקדוש, הקל הקדוש. מלך אוהב צדקה ומשפט. כן, בהשיב השופטינו, שם מוסיפים בימים נוראים, המלך המשפט. חוץ מעשרה ימים שבין ראש השנה ויום הכיפורים, שמתפלל המלך הקדוש והמלך המשפט. בעשרה ימים אלה, מלך, מלך, אומר רש"י על המקום. לפי שבימים הללו הוא מראה מלכותו לשפוט את העולם. כל השנה הוא כביכול מלך על כיסאו. בימים האלה כביכול הוא יוצא מהארמון לנהל את המדינה, מה יהיה כל השנה הקרובה. לפי מה הוא קובע? לפי מה שהיה בשנה הקודמת. שופט כל אחד, איפה היית, מה עשית, מה, למה, כמה. מלך במדינה, פה זה יוצא. כשאנחנו מסתכלים על החטאים שלנו, במה אנחנו שקועים רוב הזמן? רוב הזמן אנחנו שקועים בשטויות. עבירות ממש, זה לא התחביב שלנו. נכשלים אי פה, אי שמה. אבל אנחנו לא עסוקים בצורה אובססיבית בחטאים, בעבירות. זה לא... אנחנו שומרי מצוות, רוצים להיות טובים. אבל במה אנחנו שקועים? מה מנהל אותנו ביום-יום? אם נסתכל, אם נתבונן, מה מנהל אותנו ביום-יום, אנחנו נגלה שהתמונה היא מאוד פשוטה. היום אנשים עובדים. מעלות החמה והצאת הנשמה. למה? למה צריך כל כך הרבה כסף? לאנשים, ככל שיש להם יותר כסף, אתה מצליח. מה צריך כסף כל כך הרבה? כסף בשביל לקנות דברים. מה צריך לקנות? מה זאת אומרת שיהיה לי בית יפה, דירה יפה, מכוני? תגידו לי, אם אנחנו היינו גרים במערה, היינו באי בודד, לבד. אדם היה לבד באי בודד, לבד. הוא היה צריך, איך אומרים, ביום יש שמש קופחת, בחורף יש גשם, הוא צריך מסתור. הוא מחפש לזה מערה. בודק, כשאין שם חיות, נכנס לתוך המערה, היה שם במערה. אתם יודעים, המערה, הקירות לא צבועים. לא צבוע, לא יפה. נראה לכם שהוא עבד שנה כדי להכין צבע ולצבוע את המערה? למה? מה, משוגע? לא חבל על הזמן. לעבוד שנה להכין צבע בשביל צבוע? היה עושה קרמיקות? למה? אין מי שיראה את זה, רק הוא. מה הוא היה לובש באי בודד? הוא לבד, הוא באי בודד לבד. הוא היה עובד שנה בשביל לקנות חולצה מותג? למי? על מי עושה רושם? הוא לבד. היה לובש בגד שבקיץ יהיה מעוברר ובחורף יגן עליו מפני הקור, זה הכל. הכי נוח, הכי פשוט. לא מבזבז את הזמן. הוא היה משקיע במיטות מיוחדות, עם קפיצים ועניינים ודברים. היה לוקח זרדים, משהו נוח, משהו טוב. אז רק יהיה נוח, משקיע. חבל על הזמן, חבל על הכסף. חבל על הזמן. הוא לא היה משקיע בכלום. תארו לעצמכם, אנחנו באי בודד, מי משקיע במערה? אין אורחים שיבואו לראות, אין שכנים, אין כלום, למה? זאת אומרת, כשאנחנו היום חיים ואנחנו כל החיים שלנו משעבדים את זה, עובדים קשה ומרוויחים כסף, ובונים אצלנו דירות וטירות ומכוניות ודברים. אנחנו באמת, הרי בינינו, מי קנה בגד השנה האחרונה כי אין לו מה ללבוש? הרי לכולנו יש מה ללבוש. יש לנו מה ללבוש. אין לך מה ללבוש? לא, אין לי מה ללבוש. אין לך מה ללבוש? הארון מלא. כל בעל הרי מתוסכל שאשתו באה ואומרת לו, אין לי מה ללבוש. אלא רבונו של עולם, כל הארון מתפוצץ, אין איפה להכניס בגדים בכלל. מה אין לי? והיא אומרת, אין לי מה ללבוש.
אין לי מה ללבוש. אין לה מה ללבוש. מה זאת אומרת אין מה ללבוש? זה לא רק נשים, זה גם גברים. אין לי מה ללבוש. יש לך מה ללבוש. לא, אבל יש עוד 5 אנשים בעולם שהתחילו ללכת עכשיו עם חליפה קצת בסוג אחר, וזה משדר לי ש... אתה הולך, אתה לא מעודכן, אתה לא זה. אז אני חייב גם. ובעצם כל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים כי יש עוד 5 אנשים שהחליטו לעשות משהו, ואנחנו כמו טיפשים צריכים לעשות את זה גם, ובשביל זה צריכים כסף, שכסף צריך לעבוד. אנחנו עובדים. עובדים בשביל... כלום. כלום בעצם. זה, אני לא עושה את זה כי אני רוצה. אני לא רוצה בעצם. לא הייתי עושה את זה בחיים. אתם יודעים, אם אנחנו נצליח לשכנע, יש סקטור מצומצם של אנשים שכל שנה מחליף רכב. כל שנה מחליף רכב. לא הרבה אנשים, אבל יש כזה סקטור. אם נצליח לשכנע בכל העולם את הסקטור הזה שיפסיק להחליף את הרכב פעם בשנה, פעם בשנתיים רק שיחליף. אתם יודעים מה יקרה לתעשיית הרכב? יהיו חברות, קונצרנים שלמים שיפשטו את הרגל. אם הם יפשטו את הרגל, כל תעשיית המתכת, השבבים, בגלי, איך אומרים? הם גם הם יפלו אחריהם. בסופו של דבר, כן, כל נותני השירותים את תעשיית הרכב, ייצור זכוכיות, כל מה שקשור לרכב, ייפול. יהיה פיתורים המוניים. פיתורים המוניים של בחברות, זה אומר שיש מלא אנשים שלוקחים אבטלה מהמדינה שבה הם חיים, והם לא, זאת אומרת, הם לא יצרניים, הם רק מקבלים, ויש להם מעט כסף, הם קונים פחות. קונים פחות, אז הם קונים פחות אוכל, אז חברות המזון מרוויחות פחות, אז הם מפטרות עובדים. למעגל האבטלה נכנסים עובדים של תעשיות המזון. לאנשים עכשיו פחות קונים עכשיו מטבחים, פחות קונים, אין כסף להרבה אנשים, פחות קונים. חברות מתחילות לפטר, וזה כזה גלגל. העיקרון של הכלכלה המודרנית עובד על צריכה יוצר צמיחה. צורכים הרבה, אז יש הרבה עבודה. יש הרבה עבודה, אז אנשים מרוויחים הרבה, מרוויחים הרבה, קונים עוד יותר הרבה, קונים יותר הרבה, אבל אתם יודעים כמה אנשים קונים, אבל הם לא צריכים. אז מכניסים לנו ראש, אתם צריכים, אתם צריכים. אל תפסיקו לקנות, אתם צריכים. אבל יש לי בגדים. לא, זה, אפשר כבר לבוש את זה, מה אתה... כבר לא הולכים כאלה נעליים עכשיו. מה, לפני 50 שנה קניתי את זה, נו, בסדר, זה החליפו כבר. בגירות שלמות של נעליים תקינות, כבר אי אפשר לבוש אותם, כי זה כבר לא עדכני, לא מעודכן. בגדים, כנל. מטבח. אדם עשה מטבח, אחרי 5 שנים, כבר יודע, כבר הצבע הזה כבר לא הולך היום. צריך להחליף מטבח. את המקררים, מכונות... יש אופנה למכונות כביסה. מכונת כביסה, זה רק מחבס. לא גם את זה, צריך כבר להחליף כבר. כבר לא הולך היום, כבר לא עושים ככה. ובעצם התעשייה, כל מה חברות הפרסום, כל מה שהן עסוקות בלעשות לנו כל הזמן זה, בלשכנע אותנו שאנחנו צריכים דברים. כי אם אנחנו נאמין שאנחנו צריכים, אנחנו נתאמץ כדי להשיג את זה. אז אנחנו בעצם... כשאנחנו קונים משהו, תעצור אדם לפני מרכז קניות, מה אתה קונה? לא משהו, מה אתה קונה קניות? למה? אני חייב, אני חייב. אתה לא חייב, אתה בכלל גם לא צריך. בקושי רוצה, משכנעים אותך שאתה רוצה, אז אתה חושב שאתה כבר חייב. שום דבר, שום וכלום דבר. שום, סתם, פשוט סתם. כל העולם, העולם עובד על בלוף אחד גדול. אם פתאום אנחנו עכשיו, כן, נכניס למאסר את כל חברות הפרסום, כל הפרסומים, את כל חברות הפרסום, נפכניס אותם למאסר. דברנו, מאחור סרג ובריח. אין מי שיתמתם לנו את המוח, תקנה, תעשה, תקנה, תעשה. פתאום האופנה נתקעת. הכל נתקע. ואז אדם, מתי אדם יחליף רכב? כשהרכב כבר לא יהיה טוב. מתי אדם יפסיק, יחליף מטבח? כשהמטבח נשבר או נרכב. מתי אדם מחליף ספות? לא כשהצבע הזה כבר לא עדכני, כבר לא אפשר ספות כאלה, נגים אורחים, אפשר זה כאלה. וכנס ספות כשהן נשברות, זה לוקח. פתאום, אדם יגיד, למה אני עובד כל החיים שלי? היום יש אנשים, כן. אישה, אימא ל3 ילדים, מצאה עבודה. מה היא עובד בזה? חברת הייטק, חברת עריכת דין. כמה שעות את עובדת, גברתי? 11 שעות ביום. כמה את מרוויחה? 20,000 שקל, 18,000 שקל, 25,000 שקל, ברוטו, נטו, whatever. זה עבודה טובה? מה, מה אתה מדבר? עבודה מצוינת. עבודה מצוינת. תגידי, את נורמלית? יש לך ילדים בבית, את עובד 12 שעות, איפה 11 שעות בעבודה, 10 שעות בעבודה, איפה לנסוע, איפה לחזור?
את חוזרת הביתה הרי את מפורקת. הדבר האחרון שיש לך כוח לראות את זה את הילדים שלך. מה הכי חשוב לך בחיים? הילדים שלך, הזוגיות שלך. מה את משאירה זמן לזוגיות ולילדים שלך? בעל יקר, מה אתה עושה? מהבוקר עד הלילה, מה אתה מסתובב? מה? למה? יש לך אישה, יש לך ילדים. יש לך בית. זה הכי חשוב. יש הורים ששמים את הילדים שלהם בשבע הבוקר במעון, שימו לב, עם פיג'אמה, עם תיק, עם בגדים, במעון מלבישים אותם. לוקחים אותם בשבע בערב בחזרה, כשהם מקולחים כבר עם פיג'אמה. לוקחים אותם הביתה, רק מה שנשאר זה לילה טוב מתוק, ילך לישון. זה מה שנשאר. שואלים את הורים, תגיד, למה את עובדת כל כך קשה? אבא, אמא, למה אתם עובדים כל כך קשה? אתה אומר, למה? בשביל הילדים. ככה הם יגידו לך, בשביל הילדים. לגדל ילדים עולה כסף בשביל הילדים. ילדים רוצים הורים, הם לא צריכים כסף. כסף עוזר. כסף עוזר. אבל ההורים האלה בשכנוע פנימי עמוק שהם עושים את זה לטובת הילדים. הילדים האלה יגדלו, הם לא יסלחו להורים האלה. הם גדלו בלי הורים. הם יתומים חיים. יתומים חיים. העולם משוגע, העולם, איך אומרים, אחד מתעודות העניות הכי גדולות של הדור המודרני שלנו היום זה שהניסיון שבורא עולם נתן לנו, שבו כולנו נופלים בו, כן? הצריכה האינסופית הזאת, שמדמיינים שאנחנו צריכים דברים, בלי סוף, בלי סוף, קונים וקונים וקונים וקונים, בשביל החגיגה הזאת צריך לעבוד קשה. אנחנו משאבדים את החיים שלנו. על שטות, על הבל. יש לך בגדים, יש לך נעליים, יש לך בית מסודר. די, תירגע כבר. לך תעשה מה שחשוב. לא, אבל אני חייב, אני חייב. זה ניסיון כל כך... זה ביזיון לדור שלנו, שזה היה ניסיון שבורא עולם מנסה אותנו. אבל זה לא היה אף דור בעולם שנפל בכאלה דברים. מי שמספיק מבוגר בינינו זוכר עוד את הסבים, את הסבתות שלנו. היה להם טוב עם מה שהיה להם. הם חיו. אבא שלי סיפר לי שכשהוא היה ילד, הוא היה בנעריה. הוא אומר לי, זה היה דבר פשוט שכל ערב, בעיקר בקיץ, כשהמזג אוויר היה מרשה את זה, בערב היו בבניין, היו מורידים שהיה שולחן בחצר. היו יורדים השכנים, יושבים שולחן, מדברים. היום אנשים לא יודעים איך קוראים לשכן בדלת ממול. לא מכירים אותו בכלל. הידבר. שלום, שלום. פעם היה אדם, לאדם היה זמן לעצמו, היום אין זמן. היום אדם את עצמו לא פוגש, לא שאת אשתו לא פוגש, את הילדים הוא לא פוגש. אם תשאלו עם אנשים נשואים, תשאלו אותם, כמה זמן יוצא לך לדבר עם אשתך ביום? לדבר זה לא הכוונה מה חדש, מה היה, מי מת, מי חי. לא אינפורמציה, שיחה. לדבר על דה ועל הה, לדבר, לשוחח, לשוחח. כשאני מדבר עם אנשים נשואים, אז אומרים לי, זה או שלא יצא להם לשוחח בכלל במשך היום עם האישה, הם דיברו, אבל דברים שהם אינפורמציה, צריך את זה, מה יהיה עם זה, מה עושים פה, מה עושים שם, אבל לא שיחה. שיחה של כיף, של הוואי, אין. ואם כן, אז אולי 5 דקות ביום. אם יש זוג שבמשך כל יום יש לו 10 דקות שיחה, שיחה, לשוחח, לא לדבר, לשוחח, זה זוג מיוחד מאוד. אין את זה. זה ביזיון לדור שלנו שככה, זה הניסיון שבורא עולם נתן לנו. הביזיון היותר גדול זה שבניסיון הזה אנחנו גם נופלים. לא רק שאנחנו נופלים בו, עוד אנחנו מאושרים, ועוד אנחנו חושבים שאנחנו גם יותר חכמים מהדורות הקודמים לנו. אנחנו עם של עבדים, עם של עבדים. לא רק אנחנו, כן? כל העולם. עבדים, עבדים נרצעים. אנחנו הולכים, איך אומרים? למה? אנחנו עובדים קשה, מאוד קשה, והמון שעות, כדי לקנות דברים שאנחנו לא צריכים. זה בעצם מה שאנחנו עושים. קונים דברים שלא צריכים. אם אדם יעשה חשבון טוב טוב בשנה האחרונה, יעשה מאזן. כן, ייקח את כל כרטיסי האשראי שלו, ובדוק מה הוא קנה, מה הוא קנה. מתוך זה, מה באמת היה צריך? לא מה הוא רצה. קנינו כי רצינו. לא, מה באמת, באמת צריך? צריך. רוב הדברים הוא לא היה קונה. זה גם נכון באוכל ככה. אנחנו לא קונים מה שאנחנו צריכים. אתם יודעים, היצור היחיד בעולם שאוכל גם כשהוא שבע, זה האדם. אני זוכר שהייתי ילד, נדהמתי, הייתי ב... היה חתול בר, זה חתול כזה גדול, בפינת חי אחת. והם שם היו מאכילים אותם באפרוחים.
אז אני ראיתי שיש כמה אפרוחים מתים, ויש כמה אפרוחים חיים. הוא יושב, ויש אפרוחים הולכים לידו. הוא לא נוגע בהם. השתגעתי, אמרתי, מה? הוא צריך לראות אותם. לא, הוא סווה. הוא סווה, הוא לא נוגע בהם. אנחנו? הרי מה המשפט האולטימטיבי אחרי כל סעודה עד שינה? וואי, אכלתי יותר מדי. שזה אומר, אני ארגיש לא טוב. או כבר אני מרגיש לא טוב. נו, אתה יודע שזה מה שקורה לך, אז למה אתה אוכל? אנחנו לא באמת חיים בצורה נורמלית. אנחנו באמת לא חיים. זאת אומרת, מה מנהל אותנו? מה התפקיד של מלך? מלך אומר לי מה לעשות. מי המלך שלנו? מי מנהל אותנו? הבלים, שטויות. העולם מתנהל על ידי שטויות, שטויות. יושבים קבוצה של אנשים ועושים עלינו סיבוב, אנחנו כמו משוגעים, רצים, מסוחררים. עובדים וקונים, עובדים וקונים, עובדים וקונים, וזה בלי סוף, בלי סוף. אנחנו מתמכרים לזה, ועוד נהנים מזה, ועוד חושבים שזה גם טוב. בקצה יש מחיר. שלום בית, חינוך ילדים, דיכאונות. היום רופא משפחה כבר רושם כדורים לישון, כדורים לישון טוב, כדורים להתעורר. אנשים חיים על כדורים, פעם פסיכיאטר נותן, זה היום כבר רופא משפחה רושם. להירגע. מה יש להירגע? לא היה דור שבע כמו הדור הזה, מה יש להירגע? פעם אנשים לא היה מה לאכול. היו מאושרים, היו שמחים, היה טוב להם. יש דור יותר שבע מהדור שלנו? ואנשים טורללים, שוגעים לגמרי. העולם משוגע. כשיבוא המשיח, בתפילה אנחנו אומרים את זה בראש השנה. וכל הרשעה כולה כאשן תכלה. הביטוי הוא כאשן, כמו אשן. מה זה כמו אשן? אם יש לי בניין ואני רוצה להוריד אותו, צריך לי בולדוזר רציני, שיוריד את הבניין. אם יש לי פה אשן, אני לא צריך לעשות שום דבר, לא צריכים לפזר את האשן. האשן מתפוגג לבד. כל הרשעה כולה כאשן תכלה. כל הרשע, כל הטמטום הזה של העולם, כשיבוא המשיח, לא יצטרכו להביא בולדוזר כדי לחלות אותו. הוא יתפוגג ברגע. פשוט הוא יתמוסס. לא, אין כלום. איפה כל הענן הגדול הזה שהיה פה? נעלם, כי לא היה. אבל מה, כל המערכת הענקית הזאת יכולה ברגע אחד ליפול? כן, אנחנו משוגעים. אנחנו משוגעים. אם ברגע אחד נקבל שכל ונבין שעושים עלינו סיבוב, משעבדים אותנו בלי סוף, כי יש אנשים שרוצים להתעשר בלי סוף, ואותם אנשים שמתעשרים בלי סוף, גם להם בתורם אין מה לעשות עם כל הכסף שלהם. אין לו. איך שהייתי ילד, אבא שלי אמר לי, אתה לא יכול לאכול עם שתי מזלגות, תמיד רק עם מזלג אחד. אתה לא יכול לשבת על שתי כיסאות, רק על כיסא אחד. אין. אתה לא יכול לנסוע על שתי מכוניות, רק על מכונית אחת. אתה לא יכול. אז למה? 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 מה השיגעון הזה? ברגע שפתאום אנחנו נתעורר, זה כמו בסיפור היפה של בגדי המלך החדשים, שהילד קטן ואמר, המלך הוא עירום. עד אז כולם חיו באיזה פנטזיה, וואו. שצעק ילד אחד, אמר, אני לא, אבא, המלך עירום, המלך בבגדים, מה קורה פה? מה קורה פה? זה מה שיקרה כשיבוא המשיח. לא יצטרכו את הרשע לחלות אותו באיזו פעולה אקטיבית. פשוט זה, ברגע אחד, נקלוט, עבדו עלינו. איפה? מה? כעשן תכלה. מחיתי כאב פשעיך. הפשעים שלנו הם כמו אב, כמו ענן. ענן, הפשעים שלנו הם מסיביים. אנחנו חיים חיים שלמים בשטויות. זה בוח הדברים ש... זה ענן, זה כלום. זה ענן של בוקר, זה מתפזר. השמש תזרח, זה נעלם, כאילו לא היה. אבל צריך לקלוט את זה. צריך להבין. הגמרא אומרת, אמר רבא, אומר את זה על העצר הרע, בתחילה, אומר את פסוק, קראו הלך, ולבסוף קראו הורח. ולבסוף קראו איש, שנאמר, מביא פסוק, ויבוא הלך לאיש העשיר, ויחמול לקחת מצנו מבקרו לעשות לאורח, ויקח את כבשת האיש הרש ויעשה לאיש הבא אליו. בהתחלה הוא אומר, היצר הרע מגיע כמו אורח, דופק בדלת. אנחנו מכניסים אותו פנימה, ואז מהלך ברחוב הופך להיות כבר אורח בביתנו. מהר מאוד אנחנו הופכים אותו להיות הבעל הבית שלנו. אורח מביא אורח, הוא בעל הבית פורח. הוא פניה בעל הבית עלינו קורניה. ליצר הרע אין באמת מה למכור לנו. דברים של תוכן אין, לשקר אין רגליים.
היצר הרע, הרי כולנו יודעים. ההנאות הכי גדולות, הכי גדולות, בסדר? ההנאות הכי גדולות. כמה זמן זה מחזיק? 5 שניות וזה מתפוגג. ההנאה הכי גדולה, עבדת השנה, כן, וקנית, אני יודע מה, איזה מעדן שעולה, לא יודע, אלפי דולרים. אתה אוכל, בלעת, נגמר. עבדת שנה, נהנית שנייה. 2 שניות, דקה. אתה נורמלי? עבדת שנה, ליהנות דקה? ואחרי זה לא נשאר כלום. הרי כולנו יודעים שלעולם הזה, כל מה שיש לו להציע, זה לרגע, לרגע. אנחנו קונים מכונית, מה, אנחנו מאושרים. כמה זמן אנחנו זיק? שבוע? שבועיים? אחרי שבועיים כבר ברמזור, אנחנו מסתכלים על כל הרכבים מבחוץ. וואי, זה, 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 זה. אפשר כבר ליהנות מהרכב. בהתחלה, אורות, אחר כך זה נגמר. אז למה אנחנו עמלים? למה? ליצר הרע אין באמת מה להציע לנו. הוא הלך, הוא עני, הוא מסתובב, הוא מחזר, הוא מבקש נדבות. תעשה לי טובה, בוא תיקרו אותי, תיקרו אותי. אנחנו כמו טיפשים, מכניסים אותו אלינו הביתה. ואז הוא משדריק את המעמד שלו מהלך, מקבצן, משנורר, הוא הופך להיות לאורח. כבר אורח, אורח בבית. ומהר מאוד אנחנו הופכים אותו להיות בבעל הבית. הוא הבעל הבית עלינו. הוא הבעל הבית עלינו. זאת אומרת, בסופו של דבר, לכל אחד מאיתנו יש מלך. שאלה מי המלך? יש אחד שהמלך שלו, הבעל הבית שלו, זה יצר הרע. אני לא מדבר עכשיו על עבירות. מותר. דברים שמותר. הוא שקוע בתוך החיים. שקוע בחיים. לא עושה עבירות. שקוע, אבל הוא שקוע בחיים. כל היום. זה מדהים. יש לו מלך. מגיע יום מדהים. בורא עולם יוצא מהארמון שלו. המלך על כיסאו יוצא מלך במדינה. והוא דופק לאנשים בדלתות, אומר להם, אדוני, סליחה אדוני, סליחה אדוני, יש דין. איפה היית כל השנה? אני הרי המלך. אתה שמת לך מלך אחר, לא אני. לא את מלך מלכי המלכים. אתה בא, המלכת מלך אחר. דופק בורא עולם בדלתות ואומר, רבותיי, יש דין, עושים דין וחשבון. ואז פתאום בן אדם, יו, מה עשיתי? מה עשיתי? שנה שלמה התברברתי. אני הולך לשלם על זה עכשיו, תבין את הכלים, כי הרי מה יהיה בשנה הבאה? אותו יצר הרע לא יעזור לי. מי שיעזור לי זה בורא עולם, הוא מכתיב מה יהיה בשנה הבאה. יהיה לי או לא יהיה לי? יהיה לי שלום בית, יהיה לי ילדים טובים, יהיה לי פרנסה, יהיה לי בריאות. מי נותן את זה? זה בורא עולם נותן. הוא זן ומפרנס לכל. הוא. יום הדין פתאום מערער אותנו ואומר לנו, יש מלך. זה כל משחוש השנה ביום כיפור, כל התפילה, זה מה שאנחנו אומרים. מלך, מלך. הוא המלך. כדי להוציא לנו מהראש את המלך הלא נורמלי שהמלכנו על עצמנו, את השטויות שעשינו כל השנה, התברברנו על שטויות. בזבזנו זמן בלי סוף, על כלום, על כלום, על כלום, על כלום ושום דבר. כמה אנשים עושים רמונט מושלם? למה החלפתם את כל הקרמיקות? זה כבר לא הולך היום. תגידי, הקרמיקה הזו זה משנה כשעושים מקלחת? המקלחת זה בשביל להתקלח. נכנסת, יצאת. בינינו עושים רמות, יומיים רואים את הצבע. אחרי יומיים כבר אתה לא יפה את הצבע, יש לך באמבטיה בכלל. אתה לא שם לב בכלל, אתה לא יודע מה יש שם. למה? למה בזבזת ככה בזמן וכסף? והרי בינינו זה לא רק הזמן והכסף של השיפוץ, שזה תיקון בפני עצמו. כמה חודשים עבדת וחסכת בשביל זה? או לקחת אשראי ותשלם על זה. אנשים יוצאים, עושים קנייה, קונים מה שהם לא צריכים, מלא זבל, שמים בעגלה, ערימה כזאת. כמה תשלומים, אדוני? יש כמה אפשר? 3 בלי ריבית, הלאה. טוב, תעשי 5, תעשי 6. הוא קונה קניות לפסח, הוא ישלם על זה בראש השנה ועוד 30 שנה. כבר מזמן הוא כבר שכח מה הוא קנה בכלל, והוא עוד משלם את הכסף. עבד נרצע למה שבכלל לא היה צריך. בורא עולם מגיע בראש השנה ואומר, הוא עושה דין. הדין גורם לנו לקלוט, יש דין וחשבון. למה? כי יש פה מלך שמנהל את העולם. מה שמסתתר, זוכרים שדיברנו, מה מסתתר? למה בורא עולם עושה דין? כי הוא רוצה דין? הוא רוצה להניש אותנו? לא. מה שמסתתר מאחורי הדין זה הוא רוצה שנקלוט שיש פה מלך. ומלך עושה משפט. השם במשפט, כן? מלך במשפט יעמיד ארץ. הדין לא בא בשביל לעשות דין. בורא עולם לא רוצה להניש אותנו. מה הוא? הוא מחפש מה לעשות. הוא אבא, הוא רחום וחנון. אבינו, תמיד הוא, בכל התפילות זה אבינו, מלכנו. תמיד זה האבא לפני המלך, הוא קודם כל אבא לפני שהוא מלך. הוא אוהב אותנו. לא, הוא רוצה להניש, חס וחלילה. אז למה הוא מעניש? למה הוא עושה דין?
כי שכחנו שהוא מלך. אז איפה הוא מזכיר לנו שהוא מלך? הוא אומר, רבותיי, זה לא הפקרות פה. יש דין ויש דיין. אז הדין לא בא בשביל לעשות דין. הדין בא בשביל להזכיר לנו שיש מלך. הגימטריה, כן, של החלק הנסתר של המילה דין, זוכרים, דיברנו בהתחלה, זה מלכות, להזכיר את עניין המלכות. כי כולנו עבדים, רק עבדים של מי? עבדים של חברות פרסום שמבלות לנו את המוח, ואנחנו משועבדים ועובדים בלי סוף על כלום ועל ריק. אנחנו עבדים של האווירה, של מה יאמרו, או ההלך, האופנה, לא משנה של מה, של השטויות האלה. תחשבו, בשולחן של ראש השנה, אני שאלתי כמה אנשים, מה דיברו אצלכם בשולחן? לא אנשים משלנו, אנשים מהציבור הכללי. והוא קצת פוליטיקה, קצת זה, מה פוליטיקה, מה פוליטיקה? בנט, לפיד, ביבי, שמי ביבי, ביבי. הם דיברו על המלך. הם דיברו על המלך, אבל לא על המלך הנכון. ראש השנה זה מלכויות ממליכים אותו. אלה פה למטה זה שום דבר. לא מהם ולא מהם תצא לנו הישועה. מלכו של עולם, אותו אנחנו שוכחים. אנחנו כבר נסוקים. אם הוא היה, הוא היה עושה ככה, ואם הוא היה, אז הוא היה עושה ככה, ואם הוא היה וכמה תוכנים, ריק על ריק וריק על ריק, וזה מעניין, ותוכניות, ומדברים, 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 ומדברים. בלי סוף מדברים. זה לא משפיע על שום דבר, וזה לא עוזר שום דבר. לא חבל הזמן לדבר על זה. אולי נדבר על המלך האמיתי, שהוא באמת המפתחות אצלו. המפתחות אצלו. הוא זן ומפרנס לכל. מפתח פרנסה, מפתח בריאות, מפתח חיים, הכל זה בשמיים, זה בורא עולם. ביום הדין, כן, אנחנו כל השנה מתברברים, ממליכים על עצמנו מלכים שהם לא מלכים, שטויות. האדם יבדוק את עצמו, הכל שטויות, הכל עטוף בשטויות. ראש השנה, המלך יוצא ועושה משפט. מלך במשפט יעמיד הארץ, עושה סדר. רגע, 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 זה לא בסדר, זה בסדר, זה לא יהיה יותר, זה כן יהיה, זה לא יהיה. ומי שלגמרי לא בסדר, לוקח אותו. זה מביא לו אותו, אנחנו פתאום נזכרים שיש בעל הבית לבירה, יש פה בעל הבית, בעל הבית שם. בעל הבית שם. זה תופס אותנו. מה שעומד מאחורי הדין זה העניין של המלך. ולכן, כן, תשימו לב, ופה המתנה הגדולה שאני רוצה לומר לכם. אמרנו, אנחנו מיואשים מתשובה. אנחנו מכירים את עצמנו, אנחנו עייפים. אנחנו רוצים, רוצים להיות יותר טובים. באמת, עם כל הלב, רוצים להיות יותר טובים. הבטחנו את זה ביום כיפור שעבר ולא עמדנו בזה. הבטחנו לפני שנתיים ולא עמדנו בזה. רבותיי היקרים, לזכור, בורא עולם לא מחפש את הדין, הוא לא מחפש להעניש אותנו. הוא מחפש רק שנמליך אותו למלך. הדין גורם לנו להמליך אותו למלך. לקלוט מהבעל הבית, כי יש דין. הדין מזכיר לנו, הוא הבעל הבית. מי שקולט שהוא הבעל הבית, אז כבר לא צריך דין. זוכרים את המשפט שאמרנו בתחילת השיעור, תזכרו אותו. הדין בא רק בשביל להזכיר שיש מלך, אבל אחרי שיש מלך, את כבר לא צריך את הדין. הבסיס של לחזור בתשובה, זה בעצם הרי למה אנחנו עושים שטויות? כי אנחנו שוכחים באותו רגע שיש מלך לעולם. הרי אם אני מגיע לצומת, זו הדוגמה הכי טובה. אתה מגיע לצומת. כתום מהבהב. זה הפסק של שנייה, רגל מלחיצה על הגז, גונב את הצומת. מה, אני עז? חכה פה לאדום. סברייס, נוסע. אבל אם בצומת יש מצלמות, ארבע ניידות של משטרת התנועה. ירוק מהבהב, לא כתום, ירוק מהבהב, אני כבר אומר לטוב, אני נעצר, מחכה, מה פתאום, אני אעבור צומת, מה יש משהו, אנחנו משטרה. יש גם משטרה. כשאנחנו עושים עבירות, כשאנחנו עושים שטויות, זה רק מכיוון שאנחנו באותו רגע לא מודעים שיש בורא לעולם. צריך להזכיר לנו את זה. יום הדין הוא מזכיר לנו את זה. כי לא אכפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו וחיה, בורא עולם רוצה כשאנחנו נחזור, נבוא אליו, שנדע שהוא הבעל הבית של העולם. זאת אומרת, ראש השנה ויום הכיפורים, מעבר לזה שאדם שיש לו חסרונות ועבירות שהוא עשה, צריכים לחזור עליהם בתשובה. בואו נשים את זה רגע בצד. ראש השנה ויום הכיפורים, עיצומו של יום, מה שקראנו זה בתחילת השיעור. הימים האלה בעצם, בהם אנחנו עושים בעצם, מאתחילים את כל המערכת מחדש. אז רגע, בואו נעשה פה רגע, בואו נעשה פה סדר. אצל מי אני עובד? מי הבעל הבית שלי? אצל מי אני עובד?
בורא עולם. בורא עולם. זאת אומרת, כביכול, אם יש לי תמונה, יש רקע, כן? החיים שלי זה כמו תמונה גדולה. כמו תמונה שיש בה המון פרטים. הרקע שעליו העבירות מתבצעות, זה רקע שבורא עולם איננו שם. אני שכחתי אותו. הוא לא בשיקולים שלי. מה הוא יגיד, מה הם חושבים, מה הוא חושב? וואי, לא חשבתי על זה. יש פי פעם אמר לי, וזה באדם אחד, היה לי שיעור, היה שם אחד שהוא היה, הוא חזר בתשובה בסוף אותו אחד. אבל הוא בזמנו, אני זוכר ש... אז היו, אחרי השיעור היו עולים נושאים, ומדברים, אתם יודעים, על דה ועל ה, ענייני דיומה, כל פעם. עכשיו, אני, איך אומרים, אני עם הזקן, אני עם ה... אז אני תמיד הייתי אומר את ה... את המשפטים, הכל משמיים, הקדוש ברוך הוא רוצה ככה, וכך. אז יוחד הוא אמר לי, תראה, אנחנו מדברים עכשיו חולין. אתה כלומר אומר מה הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר לי, כאילו, בלי זה, בלי זה. מה זה בלי זה? אמרתי לו, מה זה בלי זה? אין עולם בלי זה. כל מה שיש כאן בעולם, זה זה. אם יש אותו ויש אותה ויש אותם ויש את אלה ויש את אלה, זה בורא עולם הזיז אותו מפה ואותו מפה, כדי שאני... אני, הוא מזיז פה, כולנו פה בובות על מריונטות, הוא מנהל פה את הכל. מה זה בלי זה? אין בלי זה. אין בלי זה. יום הדין את זה הוא מזכיר לנו. אם אנחנו מצליחים להתחיל נכון את עצמנו בימי הרחמים האלה, כן, בעשרה ימים, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב, זה נאמר לעשות ימי תשובה. יעזוב רשע דרכו וישאב אל מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמהו, ולאלוקינו כי הרבה לסלוח. המילים האלה של הנביא, מה הן בעצם אומרות? בורא עולם קורא לנו, הוא אומר, אני עכשיו יצאתי למדינה, אני בשדר עכשיו, בואו אליי, אני נפגש אחד על אחד. מה איתך? אתה זוכר שאני פה בעל הבית, או שאתה כבר חי בעולם שאתה לא יודע איפה? מי שאומר לו, אוי אדוני המלך, אתה צודק, אני לא יודע מה היה איתי. אנחנו עוד לא חוזרים מתשובה מההרגלים הרעים שלנו. אבל מה שגורם לנו הרבה פעמים לשכוח, כן, לגרום שאנחנו חיים בצורה לא נכונה, כי שכחנו שיש בורא לעולם. עשרת ימי תשובה, הדבר הראשון שלהם זה קודם כל להעמיד אותנו על התמונה הנכונה. יש מלך, יש בעל הבית. הוא מצפה ממך לעשות את זה ואת זה ואת זה. תכניס אותו לתמונה. לא להכניס אותו לתמונה. אתה פרט בתוך התמונה שיש בורא עולם. וזה כל התפילה. אם תסתכלו בתפילות המיוחדות של ימים נוראים, על זה הנושא מדבר. מלך, אנחנו פעילים. ובכן תן פחדך, השם אלוקינו על כל מעשיך. אנחנו פשוט בעולם, תן פחד על העולם. אתם יודעים מה זה פחד? אדם לא משנה את התאוות יש לו. אם אתה מבהיל אותו, מבהיל אותו, באותו רגע אין לו שום תאווה. הכל נגמר, מת. תאוות זה אשליות. בא לי את זה, בא לי, בא לי, בא לי. אתה מבהיל בן אדם, באותו רגע שהוא נבהל, אין לו שום תאווה. ובכן תן פחדך, השם לא גנון כל מעשיך. מתי בורא עולם כבר תצא לעולם? אנחנו מפללים בורא עולם, זה יום של עולם. אנחנו ממליכים אותך עלינו, אבל בעולם לא רואים את זה, העולם מתנהל בהפקרות. אנחנו רוצים שבורא עולם תראה, לא רק שאנחנו נרגיש אותך, אלא שזה יקרה בפועל. ובכן תן פחדך, ואז, ובכן תן כבוד השם לעמך. אז כולם יראו שאנחנו עובדי השם, אנחנו הנכונים. איך מסתכלים לנו? פוקים אלה. תחיו את הרעים. מה אתם מזמיזים את הזמן? מה אתם עושים? גרה. לא, בורא עולם, תיתן פחד, תוציא. הפחד יוציא לכולם את כל השטויות מהראש. ואז תן כבוד לעמך. תהילה לראה. בקצה, ובכן צדיקים יראו וישמחו. וישרים יעלוזו. וחסידים ברינה יגילו. המלך הקדוש, זה הברכה הראשונה. אחר כך הברכה. וידע כל פעול כעתה פעלתו, ויבין כל יצור כעתה יצורתו. ברוך אתה השם, מלך על כל הארץ. בראש השנה, מקדש ישראל ביום הזיכרון. ביום הכיפורים, מלך על כל הארץ. ברוך אתה השם, הברכה הבאה. מלך על כל הארץ. מקדש ישראל ביום הכיפורים. מלך על כל הארץ. מלך, מלך. זה מה שעושים בעשרה הימים האלה. ראש השנה זה יום מדהים. ביום הכיפורים, כן, אנחנו בינוניים. צדיקים, נכתבים לאלתר לחיים. רשעים, נכתבים לאלתר למיטה, ראש השנה. בינוניים. אנחנו בינוניים. להלכה, אנחנו נקראים בינוניים. בצורה הכי פשוטה, הכי פרימיטיבית. למה אנחנו בינוניים? הרי בינוני זכורה זה חצי-חצי בדיוק. אנחנו בחצי בדיוק, אולי אנחנו קצת יותר טובים. למה אנחנו בינוניים?
בינוני בצורה הכי פשוטה להסביר את זה, אנחנו לא סגורים על עצמנו. יש רגעים שאנחנו מלאכים. יש כאלה רגעים, יש לנו רגשות ותחושות לנו. יש רגעים שאנחנו מלאכים, מלאך המוות. לא, לא, אני ארוג אותו, אני לא יודע. יש רגעים שאנחנו מלאך המוות. שטן. יש רגעים שאנחנו מלאכים צחורים, טהורים, קדושים. יש רגעים שאנחנו בני אדם. יש רגעים שאנחנו לא מלאכים, אנחנו צדיקים. יש רגעים, אנחנו לא סגור... אז רק אז מה אתה? אתה מלאך המוות, אתה מלאך טוב, אתה איזה... מה, אתה בן אדם, אתה צדיק, מה אתה? לא סגור על עצמי. זה נקרא בינוני. תלויים ועומדים, פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה. מלאים חרטות, חבל שזה עשיתי, חבל שזה עשיתי. זה בינוני. קדוש ברוך הוא מחכה, אומר בואו, בואו נעבוד ביחד. אם אתה מתנדנד, זאת אומרת, יש לך את זה, יש לך בלב, בורא עולם. אבל אתה שוכח לעתים את ה... אתה בינוני. אתה לא סגור על עצמך. בוא, 10 ימים, בוא נעבוד ביחד. בינוניים תלויים ועומדים, בין ראש השנה ליום הכיפורים. יום הכיפורים זה יום סליחה, מכילה וכפרה. ביום הזה אנחנו דופקים ואומרים, חטאנו בזה, חטאנו בזה. אנחנו יודעים, לא היינו בסדר. אתה הבעל הבית. מה זה חטאתי? כשעשיתי את זה, לא חשבתי שזה חטא. חגגתי. הייתי מבסוט. לא, אבל עכשיו בורא עולם, אני כבר 10 ימים, אני אומר, אני קולט שאתה המלך, אתה קובע, לא אני, לא השטויות. אני לא עבד של הסדרה אחת, אני עבד שלך. החלפתי, התבלבלתי. אז על חטא ועל חטא, זה הייתה, מה זה חטא? חטא זה החטאה, החטאתי את המטרה. חשבתי שהמטרה של החיים זה א', טוב, אני קולט, זה חטא, זה החטאה, המטרה היא אחרת. על חטא, על חטא, על חטא, על חטא, על חטא, על חטא. בורא עולם יושב בשמיים ואומר, או, הוא הבין, הוא הבין, הוא פשוט הבין את העניין. ואז מה קורה? עוד לא חזרנו בתשובה. בורא עולם גלוי וידוע לפניו. תשובה אמיתית זה שבורא עולם יכול להעיד עליו, כן, בעל התעלומות, בורא עולם שהוא חוקר כליות בלב, מעיד עליו שלא ישוב לחטא זה לעולם. דרגה גבוהה מאוד של תשובה. יש דברים כאלה, אבל אנחנו ברוב הדברים לא ככה. נכון, אבל העיצומו של יום, כשאנחנו באים ואומרים, בורא עולם, אני יודע, זה היה לא בסדר. מגיע לי, מגיע לי, מגיע לי עונש. זה היה לא בסדר, מגיע לי עונש, וזה היה לא בסדר, מגיע לי עונש. על הפנים, על הפנים, על הפנים. ככה אני חושב. ואז אני עומד מול בורא עולם ואני אומר, אתה המלך, מה שתגזור? אני מבקש רחמים, אבל מה שתגזור? אתה קובע. זה מלך במלחמה. בורא עולם, בעצם המהפכה שיצאה בראש השנה של מלך והמדינה, עכשיו האזרחים מקבלים את מלכותו עליהם, זה יום הכיפורים. איך מסיימים את ביום הכיפורים? קבלת מלכות שמיים, שמע ישראל, השם אלוקים, השם אחד, השם מלך, השם מלך, השם לא חרד, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. אנחנו צועקים בגרונות ניחרים, בלי כוחות, בלי זה, סוף נעילה, מתים כבר. אנחנו צועקים בורא עולם, אנחנו שלך, שלך, רק אתה, רק אתה. מה קורה? שעת הנעילה. בורא עולם אומר, או, הם קלטו את העניין. מה שמסתתר מאחורי הדין, אמרנו, הגימטריה הנסתרת של המילה דין, זה מלכות, המלכת השם. עם ישראל קלט את זה, אז כבר לא צריך דין. אז בורא עולם יכול לוותר לנו על הדין. ייתן שנה טובה. שימו לב. אומרת הגמרא מסכת נידה. כתוב אחד אומר, כי לא אכפוץ במות המת, נאום השם אלוקים. והשיבו וחיו. וכתוב אחד אומר, ואם להשם יחטא איש, כי חפץ השם להמיתם. פעם אחת כתוב שהשם רוצה להעניש, פעם אחת כתוב שהוא לא רוצה להעניש. נו, אז הוא רוצה להעניש או לא רוצה להעניש? אומרת הגמרא, תלוי. אם עושים תשובה, אז הוא לא רוצה להעניש. ואם לא עושים תשובה, אז הוא מעניש. יש מלך. טוב. רגע, רגע, רגע. אבל הפסוק שכתוב עליו, שעושים תשובה, איך כתוב? כי לא אכפוץ במות המת נאום השם אלוקים. והשיבו וחיו, תחזרו בתשובה. זה תחזרו בתשובה, עוד לא חזרו בתשובה. מגיע להם למות, כי לא, רק מה בורא עולם לא חפץ להרוג את האדם. הוא רוצה שהוא יחזור בתשובה. ועל זה הגמרא אומרת שהוא כבר חזר בתשובה. הוא עוד לא חזר בתשובה. הפסוק אומר, אלוקים רוצה שהוא יחזור בתשובה. הדבר הזה הפריע לרבי ישראל סלנטר. איך הגמרא מעמידה את הפסוק הזה כשהאדם עשה תשובה? הוא עוד לא עשה. הוא עוד לא עשה. אומר רבי ישראל סלנטר, כך גם עניין תשובה
עושים תשובה ולא עושים תשובה. זה לא נמדד בהכרח באדם שתיקן את כל מעשיו עד הסוף. אלא זה ידיעה, ידיעה שכלית, אומר רב ישראל סלנטר. אם האדם על פי ידיעה שכלית מוכשר לתשובה, אז הקדוש ברוך הוא ממתין אל תשובתו וחי. ואם על פי ידיעה שכלית הוא לא מוכשר לתשובה, אדם בראש על הים כיפור, והוא לא קולט את מה עושים בימים האלה. הוא רק מחכה שזה יעבור כבר. צריך לחזור לחיים שלו. אם זה התמונה, הוא לא מבין. הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותו. אני לא בשבילך בראתי עולם. לא בשבילך, שם ישמור. אבל אם בן אדם עוד לא חזר בתשובה, אבל הוא מבין שהוא צריך לעשות תשובה, הוא מבין שיש בורא לעולם, הוא מבין את זה, הוא מבין. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. אני באתי לשרת מטרה של לגלות בורא עולם בעולם. אני עושה את זה או לא עושה את זה? בורא עולם, אני רוצה לעשות את זה. הלוואי ואני אצליח לעשות את זה. אני נכשל, לא תמיד אני מצליח. עובדים עליי, נופל, אני יודע. אבל אני הנה עכשיו, עברה שנה ואני עוד הפעם חוזר אליך. אני יודע, זו האמת. אז הוא עדיין לא חזר בתשובה, אבל הוא מוכשר לחזור בתשובה. אומר בורא עולם כי לא אכפוץ במות המת, לא מגיע לו לחיות. לפי העבירות שהוא עשה, לפי השטויות שהוא חי, לא בשביל זה בראתי עולם. לא בראתי עולם כשאתה תעבוד מהבוקר עד הלילה בשביל ספור, בשביל מכוניות, בשביל דירות. לא בשביל זה בראתי עולם. לא תליתי מיליארדי כוכבים בשמיים בשבילך, מצטער. בעצם הוא מות המת, הוא צריך למות אותו אחד. אבל אומר בורא עולם כי לא אכפוץ במות המת, כי אם בשובו מדרכו וחיה, והשיבו וחיו. בורא עולם אומר, האיש הזה מבין את הפואנטה, הוא מבין את הטעות. אם הוא מבין את הטעות, בורא עולם נותן לו עוד שנה. בורא עולם יודע, הוא מכיר אותנו, שאנחנו לא יודע מה נשתנה. אבל אם אנחנו לוקחים עובדים נכון, ראש השנה, כיפור, עשרת ימי תשובה, עובדים נכון, לא ימלט שמשנה לשנה אנחנו נשתפר. ובורא עולם זה אבא, אבינו מלכנו, הוא רוצה לקדם אותנו. הימים האלה באים לא להקות אותנו, הם באים להצמיח אותנו, לגדל אותנו. אז מי שניגש ויודע לעבוד עם הסידור נכון, בסידור כתוב הכל, תראו המילים, מה כל מה אני אומר לכם, הכל כתוב בפנים. להיכנס עבור עולם, אתה המלך, לא אני, אתה המלך, לא השטויות, אתה המלך, אתה, אתה. איך שנה שלמה התברברתי על שטויות. אם אדם עובד נכון, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, כיפור, אז בורא עולם אומר, הוא מוכשר לתשובה. האיש הזה יכול לעזור, יש עם מי לדבר, יש למה לתת לו עוד שנה. הוא יתקדם בקצב שלו, לאט לאט, לא מהסחרה. כן? אפשר לעבוד על בורא עולם. כן? מי שאומר, טוב, אני אגיד, אבל זה לא יעבוד. אמיתי. אם אדם בתפילה הוא מצליח להגיד לעצמו, אני כל כך רוצה, אני אתחיל במשהו קטן, אבל אני אתקדם בורא עולם. אני אתקדם. אז כבר לא צריך דין, אומר בורא עולם, אני צריך להניש אותו. למה להניש אותו? אבא רוצה להניש את הילד שלו? אבא רוצה שהילד יתנהג יפה, זה מה שהוא רוצה. אם אבא משוכנע שהילד אומר, אבא, אבל טוב, אני עכשיו נהיה בסדר. בוא, מאמי, בוא, אבא ילך איתך, בסדר. עזוב, בלי עונש. זה יום ראש השנה ויום הכיפורים. דין, החלק הנסתר של הגימטריה שלו. 496, זה מלכות. מלכות. כל הדין הוא בא רק בשביל שנזכר שיש מלך. אם קלטנו נכון את הרעיון של מלך, כבר לא צריך דין, בורא עולם לא רוצה להניש. הדבר האחרון שהוא רוצה זה להניש. הוא לא רוצה. אז הוא ייתן לנו עוד שנה. ייתן לנו עוד סייעתא דשמיא. ייתן לנו בית, ילדים, פרנסה, בריאות, הכל, הכל. כלומר, יש עם מי לעבוד. יש עם מי לעבוד, נכון, נכון. הוא איתי, הוא בקצב שלו. אבל צריך להיות אמיתיים בזה. אמיתיים. נעשה את זה. אז יש לנו, עשינו משהו בעשרת ימי תשובה. צריך גם לחזור בתשובה, זה לא במקום. אבל יש מה שנקרא עיצומו של יום, יש כאן תהליך. התהליך מטפל ברקע של כל מה שקורה בחיים שלנו. זה דבר גדול. יש הרבה אנשים נכנסים לראש שנה, כיפור, ממלמלים, לא יודעים מה הם עושים בימים האלה. מה כל הסידור, מה כל זה לקרוא? וואו, מה זה? לא נגמר. ואני אומר, ספר כזה גדול קוראים, וגם אז גם לא מבינים. מייל היה מבין אחרי הספר. הוא שואל למה יש כזה ספר. הוא קרא את כולו ולא הבין. לקרוא ולהבין מה כתוב. זה מה שמבקשים. קצת לפתח את ההרגשה.
להצליח אפילו לבכות בערגה לבורא עולם. אבא, אני חוזר אליך. אתה המלך. אתה המלך. אני מבטל את עצמי אליך. אני מבטל את עצמי. אם נעשה את זה, מובטחים אנחנו שבעזרת השם, תהיה לנו שנה טובה ומבורכת עליהם.